יש משפט אחד בין 3 מילים שכדאי לך לאמץ כשאתה מתכתב עם נשים, בפרט אם ההתכתבות נתקעת. לקוח שלי מראה לי התכתבות עם בחורה בטינדר. ההתכתבות על פניה נראית טוב, יש בה הומור, הם מדברים על תרחישים היפותטיים בזוגיות, אבל כשהוא הציע שיעברו לטלפון, היא אמרה משהו כמו, אני לא ממש אוהבת שיחות טלפון. מה רוב הגברים עושים במצב הזה? מיד מנסים למצוא פתרונות. אין בעיה, אפשר להמשיך פה, או אפשר גם בוואטסאפ אם את רוצה. עכשיו, היא לא צריכה שתציע פתרונות, היא מכירה אותם בדיוק כמוך, אלא אם אתה רוצה להציע לה לתקשר בווקי טוקי או משהו כזה. אז מה לעשות במקום? קודם כל, לא להיבהל. אפשר שיהיה ביניכם קונפליקט, אתה לא צריך למהר לפתור אותו. היא לא תיעלם בגלל חילוקי דעות, ואם כן, זה לא קשור אליך. אני אומר את זה כדי שתשים לב שאתה לא נכנס למקום נידי. דבר שני, תגיד לה את 3 המילים האלה. אז מה נעשה? במקום להציע פתרון, תעביר את הכדור אליה. הרי אתה כבר הצעת משהו משלך, נכון? הצעת טלפון. לא מתאים לה? אין בעיה, לא חייבים, אבל מתבקש שהיא תציע אלטרנטיבה. זה כמו שאתה מציע דייט ביום שני בערב, והיא לא יכולה, אז אתה מציע את רביעי, והיא אומרת לך, ברביעי אני בחוג כדורעף. אז בשלב הזה אתה אמור להגיד לה, אוקיי, את רוצה להציע מועד משלך? באופן כללי, נשים הן לא בובות על חוט, הן יכולות להציע וליזום והן עושות את זה כשהן מעוניינות. כשאתה שואל אותה, אז מה נעשה? אתה בעצם בודק שבאמת יש לך פרטנרית. עכשיו, בהתכתבות טובה, אתה לא אמור להגיע לשם מלכתחילה, אבל לפעמים יש אי הבנה בהתכתבויות. אז אם היא בעניין שלך, היא תמצא מה לענות לשאלה שלך, מה נעשה. הרבה גברים אומרים לי, אבל אז היא לא תענה. ואני אומר, תפסיק להאכיל אותה בכפית, תן לה גם לעבוד. הרי אתה שובר את הראש לפני כל הודעה, מנסה לחשוב על הנוסח הכי מדויק, כותב ומוחק וכותב שוב. אז למה אתה מציב סטנדרט כפול? למה אתה לא חושב שגם הבחורה, אם היא בעניין שלך, תתאמץ ותחשוב על ההודעה שהיא רוצה לשלוח לך? כי היא כן, אני אומר לך, בתור אחד שעובד עם נשים, כשיש גבר שהן בעניין שלו, הן חושבות על כל פסיק, והן מתייעצות עם חברות שלהן או איתי, אז אל תוריד את הרף, תן לה לעבוד ותשאל אותה, אז מה נעשה? ואם אתה רוצה ללמוד יותר לעומק, איך להתכתב ולהתנהל עם נשים בשלבי החיזור, בוא לקורס שלי שנפתח במרץ, פרטים באתר. תודה על הצפייה.